ערב טוב לכולם, שמחים מאוד שאתם פה, לומדים דרך חיים, כבוד קדושת אדמו"ר האמצעי, קודש הקודשים, שער התפילה, פרק פ"ז. עכשיו למדנו אתמול, זה מאוד חשוב, ולכן אני חוזר על זה, כתוב, פרעו הקריב, אז חזר, מה זה הקריב? שהוא התקרב לבני ישראל על ים סוף, רצה להרוג אותם. אבל חז"ל אומרים לנו משהו שזה צריך רגע רגע להיות מול עינינו כל רגע בחיים. פרעה הקריב, חז"ל אומרים לנו, הקריב ליבם של ישראל השמיים. למה? אז מסביר לנו אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, וזה חשוב מאוד לדעת את זה, הקריב כל ליבם ונפשם, כנראה בחוש שבצר לאדם, הנוגע בקירות לבבו ממש, לפני השם ישפוך שיחו, וצרת נפשו במרירות עצומה תלותה, כולה בלי שיעור כלל, כמו קלטן נפשי בתשוקה שברצו, ויותר מזה הוא כפילה להעניק יעתו פרוכו. מה כתוב פה? כתוב פה כל צרה, שאנחנו רואים שזה צרה, שבאמת זה לא צרה, זה טובה. כל צרה שיש לבן אדם, לא משנה אם זה בבריאות, בפרנסה, בשלום בית, בילדים, מה שאתם רוצים, איזה תחום בחיים שאתם רוצים, הצרה הזאת היא באה עליך בגלל, זה לא צרה, לנו זה נראה צרה, כי מן המיצר, לכן אנחנו קוראים לזה צרה, בשביל פרעו יקריב, מה שבא עלינו לא טוב, זה בשביל לקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. ומה הדוגמה לזה שנתנו אתמול? הדוגמה לזה היא מאוד מאוד פשוטה. מה יותר יקר? שמן זית או זיתים? מה יותר יקר? שמן זית הרבה יותר יקר. איך הגיעו לשמן זית? לוקחים את הזית וקודשים אותו. ואז אחרי שקודשים אותו, יוצא שמנו. ועם השמן אפשר להדליק את זה והוא יאיר. לכן, מה הקדוש ברוך הוא עושה? לכולם, ללא יצא מהכלל, כל אחד בתחום שלו, הוא קוטש אותנו. הוא קוטש אותנו את הזיתים שלנו, מוציא מאיתנו את השמן, ואז על ידי זה אנחנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא, ואז הוא מדליק את הנר, והאור דולק. אז כל הקטישה שבן אדם עובר, כל הקטישה שהבן אדם עובר, ולא משנה באיזה תחום בחיים, זה בשביל להתקרב לקדוש ברוך הוא. אז אם כבר אתה עכשיו במצב של קטוש, אז מה לעשות? שימו לב, את זה הראיתי, מי יודע, אולי 1,000 פעם, אולי יותר מ1,000 פעם. יש אור בחדר שלי, כן? חבר'ה, למה קיביתם את האור? לא קיביתם את האור. אז אם זכית כבר להיות במצב של קטית למאור, תסיר את הנפש הבהמית, היצר הרע מעל העיניים, הרוחניות שלך, ותראה קרבת אלוקים לי טוב. אתם הבאים לערב טוב לכולם. ושמחים שכולם פה. עכשיו, אתמור לאדמור הזקן קודש הקודשים, אמר לנו שבמילה קלה, יש 3 פירושים. אחד קול, אחד קיליון, אחד כלול. אז ועוד יש פירוש בקלה לשון כלי. ברגע שהקדוש ברוך הוא קוטש אותך ומוציא ממך מהזיתים שלך את השמן קטית למאור, אז אתה נהיה כלי לאלוקות. אתה נהיה כלי לאלוקות, ואז אתה יותר קרוב לקדוש ברוך הוא. כי התאוות והרצונות של הנפש הבהמית, הם מסתירים לנו על הקדוש ברוך הוא. רק נודיע לכולם שהתחלנו.
כלה וכלי. עכשיו, גם בין איש לאשתו יש משהו שלמדנו הרבה פעמים, ועכשיו אני טיפה אחזור על זה בגלל שיש פה חדשים. אז כתוב ככה במסכת סנהדרין, אז הנה, ככה כתוב ככה. אמר רב שמואל בר עוניא משמי דרב, שאישה אינה כורתת ברית אלא למי שעשה כלי. וזה כלל גדול מאוד מאוד ביחסים של עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא, וזה כלל גדול מאוד מאוד ביחסים שבין איש לאשתו. אינה אישה כורתת ברית אלא למי שעשה כלי. אם תעשה את אשתך כלי, יהיה לך ברית איתו. מה הכלי? כתוב ברמב"ם שאדם צריך לתת כבוד לאשתו יותר מלגופו, מכבדה יותר מגופו. וגם לגבי הקדוש ברוך הוא, אז כתוב, שהפסוק אומר, כי בועלייך עושייך השם צבקות שמו. אז עם ישראל צריכים להיות לקרות את הברית עם הקדוש ברוך הוא, ועד הקדוש ברוך הוא עושה מאיתנו כלי. ועוד יש פירוש בקלה לשון כלי, להכיל הפך הכיליון. מה זה כיליון? כלות הנפש. אז על זה דיברנו אתמול, שיש שני כלות הנפש. כלות הנפש אחד כפשוטו, כמו אותה זקנה לפני 500 שנה באינקוויזיציה, שאמרו לה, או שאת משתמדת, או ששורפים אותה, אמרה, תשרפו. אמרה שמה ישראל, ושרפו אותה. אז היה לה כיליון, היה לה כלות הנפש, והגיע ישירות להיכל של רבי עקיבא. דרך אגב, נתנו שיעור על הדבר הזה, בעניין של הרוגי מלכות, רק אני כרגע לא זוכר, אני צריך לחפש את זה, זה באדמו"ר האמצעי. נתנו שיעור ארוך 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 בחסידות על הנושא הזה. מה קורה למי שנהרג על קידוש השם? שיעור, ליותר משיעור אחד, אני חושב, אני צריך להיזכר איפה זה. אז כיליון זה כלות הנפש. כלות הנפש אחת זה להרג על קידוש השם, כמו רבי עקיבא, כמו אותה זקנה, לפני 500 שנה באינקוויזיציה. ועוד כיליון זה כשאדם פה בעולם הזה, אבל מתדבק בקדוש ברוך הוא באופן של כלות הנפש, כמו שסיפרנו אתמול את הסיפורים, עם רבי אורי מסטרלינס, הרב מסטרלינס, והאדמו"ר הזקן עם רבי אברהם המלאך, וכלי זה הפך הכיליון. כיליון זה הולך הכלי. מה זה הכלי? יש נשמה ויש גוף.
הנשמה היא החלק אלוקא ממעל, והגוף זה הכלי. והכלי של יהודי צריך להיות כלי טהור. טהור וקדוש. אשר קידשנו במצוותיו, שכל מצווה מקדשת אותנו. אז כלי זה בדיוק ההפך, כלי זה בדיוק ההפך מכיליון. אבל הכלי, בשביל שהוא יוכל להכיל, שהקדוש ברוך הוא ישרה בו, אז הכלי צריך להיות בטל אליו, הוא צריך להיות כלי זך. עכשיו, העניין הזה של כלי זה עבודת השם שלנו פה בעולם הזה. לעשות כלי לקדוש ברוך הוא לשרות בתוכנו. וזהו יותר אמת מכל הפירושים, שהרי עיקר עניין קלה, קלה, כלי, ובחינת מקבל, לקבל ולהכיל השפע מן החתן המשפיע. להיות בקלה היא מקבלת. מה זה חתן בקלה? מה העניין של חתן וכלה? בשביל מה צריכים להתחתן? מה העניין של חתן וכלה? מילה אחת. מה העניין של חתן וכלה? זה התולדות. זה התולדות. כל העניין של חתונה זה בשביל התולדות. עכשיו, סיפרתי לכם שהיה תלמיד חכם אחד שלפני שהוא התחתן, כל פעם לפני שהוא היה נפגש בשידוכים, הוא היה הולך ומתייעץ עם צדיק אחד גדול, שהיה מלמד בשבט פרט יוסף בירושלים. ועד שהוא הגיע לשאול על מישהי, והיא אמר, זאת אשתך. הוא גם רמז לו, עד שיהיה לכם שישה ילדים. והוא חי חיים של איסורים, היה לו חוסר שלום בית מוחלט. כל פעם הוא היה בא לרב, והרב היה שואל אותו, כמה ילדים יש לך? כמה ילדים יש לך? שלוש, ארבע, חמש, שש, אחרי שהוא הגיע ל... וכל פעם הרב אמר לו לא להתגרש, לסבול ולא להתגרש, לקבל את היצורים באהבה. אחרי שהוא הגיע הילד השישי, אז הרב אמר לו, עכשיו אתה יכול להתגרש. כל התכלית של הנשואים האלה היה בשביל להביא שש נשמות לעולם. עכשיו אתה יכול להתגרש, להתחתן עם אישה אחרת. זה היה התכלית. הוא סבל. מה אמרנו? שכל מיצר שיש לבן אדם הוא מתקרב יותר לקדוש ברוך הוא. ואני מכיר אנשים כאלה. מכיר אנשים כאלה שחיי הנשואים שלהם לא היו סוגים בשושנים. אז למה כל זה? שני דברים, שתי תכליות. אחד, להביא את הנשמות האלה לעולם. חייבים, הנשמות האלה חייבות לבוא לעולם. שתיים, ופרעו יקריב, זה מקרב אותך לקדוש ברוך הוא. זה שאתה חי בצורה כזה, אבל אתה צריך לדעת שאתה מתקרב לקדוש ברוך הוא. כי אם אתה חי בלמה, למה, למה, אתה לא יודע את זה. וזה צריכים ללמוד חסידות. למה השם עשה ככה? אם אתה עדיין בשלב הזה שאתה שואל למה, אתה עדיין בהסתר. תסיר את ההסתר. ואז תבין שהוא פרעו יקריב, הכל בשביל שתקרב יותר לקדוש ברוך הוא. הכל בשביל שתתקרב לקדוש ברוך הוא. אבל לפעמים מתפלאים, מה זה?
יכול להיות שאיזו אישה צדקת, מתחתנת עם מישהו שהוא יותר קרוב לרשע, ועוברת ממנו, השתבש מולד, פרעה הקריב, היא עוברת ממנו, פרעה הקריב, וחד פרעה הקריב. כל זה למה? שתי סיבות. אחת, להביא את הנשמות שצריכות להגיע. שתיים, להתקרב לקדוש ברוך הוא. אחרי שאתה נהיה שמן, עכשיו שהשמן יאיר. קדוש ברוך הוא הוציא ממך שהיית זית, היית זיתים, קטש אותך והוציא ממך את השמן. עכשיו יש שמן, עכשיו אתה צריך להגיד. נר השם נשמת אדם. אז כל זמן שאתה מסתכל על העולם כמו למה הוא עשה לי, למה הוא עשה לי, למה מגיע לי, למה ככה, למה ככה, ברגע שאתה, אוי, ואורחים, שים שלום טובה וברכה, ברגע שבן אדם מסתכל על העולם למה ככה, למה אחרת, הוא בכלל לא מבין כלום, הוא בהסתר. חבר'ה, למה קיביתם את העולם? אבל ברגע שהאדם מבין שהקדוש ברוך הוא קוטש אותו בשביל השקטית למאור, והקטישה הכי טובה, השמן, זה בדיוק הפרשה שלנו, הטיפה הראשונה שיוצאת בשמן זה הולכת למנורה שבבית המקדש. זאת אומרת, הקטישה הכי חזקה, הטיפה הראשונה, טיפה שנייה כבר לא הולכת למנורה. אז יכול אדם לעבור מה שעובר, בכלל לא מבין מה הקדוש ברוך הוא נתן לי את הבעל הזה, עשה לי ככה, עשה לי אחרת, והכל בשביל שני דברים, אחד, להביא את הנשמות האלה לעולם, מוכרח, שתיים, להתקרב לקדוש ברוך הוא, שעל ידי הייסורים, מתקרבים לקדוש ברוך הוא. אבל אדם צריך לדעת שהוא מתקרב לקדוש ברוך הוא על ידי הייסורים. אז אין האישה כורתת ברית אלא למי שעשאה כלי. והכלי הוא צריך להיות זך. עכשיו, הייתה עכשיו איזו חברת כנסת שדיברה בכנסת, ש-12 שנה למדה, 12 שנה למדה בבית ספר, תיכון ויחודי, ולא דיברו איתה אף פעם על הקדוש ברוך הוא, והיא צודקת. אני למדתי ביסודי ובתיכון ובאוניברסיטה, ואף פעם לא דיברו איתי על הקדוש ברוך הוא. ועוד דבר לא, לימדו אותי, אולי, מה אתם אומרים, אולי נעשה צביעה ייצוגית. עם מי אני חי הכי הרבה שנים? בעולם הזה, האיש עם אשתו והאישה עם בעלה, הכי הרבה שנים. מתוך ה-12 שנות לימוד ועוד כך וכך שנים באוניברסיטה, כמה לימדו אותך איך מתנהגים עם אשתך? איך מתנהגים עם בעלך? כמה זמן לימדו אתכם בחינוך פולני, איך מתנהגים אשתך? מה אתם אומרים? נעשה תביעה ייצוגית נגד המדינה שלא לימדו אותנו איך להתנהג עם האישה? צריך לחיות איתה עשרות שנים ואף אחד לא לימד אותי איך להתנהג אליה. בתורה כתוב מפורש איך להתנהג עם האישה. אבל מי מלמד אותך את התורה בבית ספר פולני? מה אתם אומרים? עכשיו,
לא רק עם... איך להתנהג עם האישה, איך להתנהג עם האיש, לא מלמדים אותנו. איך להתנהג עם הילדים שלנו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו נשמות בידיים, ואנחנו צריכים לעצב אותם. אנחנו צריכים, כי עץ קטן, אני יש לי גינה קטנה, אז אם אתה לוקח עץ ושם אותו והוא עקום, אז כשהוא קטן, העוקם שלו הוא סנטימטר, אבל כשהוא גדול הוא מטר עקום. אז נותנים לך נשמות לידיים, ואתה שם אותם עקום, ואחרי זה מתפלא ערב טוב לכולם וברוכים הבאים. אחרי אתה מתפלא, מה זה, מה צמח לי פה? מה זה, מה צמח לך? זה אתה הצבת את זה. מה כתוב בתניא? מתי מתחיל החינוך של הילדים? מתי מתחיל החינוך של הילדים? מה כתוב בתניא? תגישה. עוד, זה גם נכון, ועוד שלב לפני זה, שלב לפני זה, מה כתוב בתניא? שיקדש את עצמו. שיקדש את עצמו. זאת אומרת, ברגע שמביאים את הילד, אז נקבע על ידי המחשבה של ההורים, הלבושים של הילד ושל הילדה. ואם המחשבה שלהם בקדושה, אז הילד יקבל לבושים קדושים, ואם המחשבה שלהם הם בשטויות, אז הילד יקבל לבושים צועים, שיפריעו לו כל החיים. אפילו אם הוא נשמה גבוהה, תצליח להתגבר על זה, אבל הלבושים הצועים האלה, שקיבל מאבא ואמא, הם יפריעו לו כל החיים. נגיד את זה בדרך מליצה, למרות שזה בכלל לא מליצה. אם הילד מתנהג לא יפה, ואתה רוצה להעיף לו סתירה, לא מרביצים בדור שלנו לילדים, הרי ולמה. אז כן, תעיף לו סתירה. למי תעיף סתירה? לעצמך. הילד זה הלבושים של מה שאתה נתת לו. זה כמובן מליצה שהיא בכלל לא מצחיקה. רצינית ביותר. אתם חושבים שהעולם הזה וכל אחד עושה מה שהוא רוצה. הכל פה צריך להיות בקדושה ובטהרה. מה שלא בקדושה ובטהרה, מה שלא בקדושה ובטהרה, זה התוצאות. אדם אוכל את התוצאות של מה שעשה פה בעולם הזה. רואים את זה בחוש. עכשיו האדמו"ר האמצעי קודש הקודשים הנושא הזה הוא נושא ארוך, זה לא על רגל אחת. כתוב שהקדוש ברוך הוא רצה להוריד את הנשמה של אברהם אבינו לעולם, ואז הוא כאילו השטן, אם זה אברהם אבינו ירד לעולם, אז זה יפריע לעבודה של השטן. אז כאילו הקדוש ברוך הוא מתייעץ איתו, ושואל אותו, איפה אתה רוצה שהנשמה הזאת תרד? כי אחרת השטן יכול להגיד, אין לי מה לעשות בעולם, אם יש אברהם אבינו. אז השטן אומר לקדוש ברוך הוא שירד אצל תרח. שתרח בעל נידה.
ואז הנשמה הזאת של אברהם אבינו תקבל לבושים צועים, וגם היה עובד אלילים. וגם מילשין, כשאברהם אבינו שבר את כל האלילים, מילשין עליו לנמרוד, מילשין עליו לנמרוד, שרצה להרוג אותו. אבא שלו הלך מילשין לנמרוד. אז השטן אמר שירד אצל תרח, ואז שירד אצל תרח, ואז יהיה לי שליטה עליו. אלא מה? לא היה לו שליטה על אברהם אבינו. למה? כי אברהם אבינו זה היה נשמה כל כך ענקית, שכלל עם ישראל תלוי בה. אז כל הלבושים הצועים שהיו לו, הוא תיקן אותם. הוא תיקן אותם. ולכן השטן לא יכל לשלוט. אותו דבר פה. יכול להיות שמישהו מקבל לבושים, גם ילד שבא בלי תארת המשפחה, ילד שבא בלי תארת המשפחה, מקבל לבושים צועים. יש לו מאוד לעבוד השם יתברך. אז מה השם הילד? שאם הוא יחזור בתשובה, אז הוא יעשה עבודה עוד יותר חזקה בשביל להתגבר על הלבושים הצועים. הבנו? זה התוכנית של הקדוש ברוך הוא. גם דיברנו קודם, שנכנסים פה עכשיו כמה חדשים, שיכול להיות מצב שאיש ואישה נשואים, והנשואים שלהם לא, בוא נגיד את זה בלשון המעטה, לא בשלום בית. לא בשלום בית. אז למה הם התחתנו? בשביל להביא נשמות, ובשביל קטית למאור. כמה שהמיצר הוא יותר חזק, ככה מתקרבים יותר לקדוש ברוך הוא. אז צריכים להסיר את ההסתר מן העיניים, לראות את הטובה שהקדוש ברוך הוא עשה לנו. הבנו? הבנו? עכשיו, עיקר העניין, מה לא הבנו? עיקר העניין הוא בנישואים שלא עולים יפה בין הבעל לאישה, זה להביא את הנשמות של הילדים, ולהיות קטית למאור, שהקדוש ברוך הוא קוטש את הזיתים ומוציא את השמן, ואז השמן יכול להעיר. אבל כדי שהשמן יעיר, צריך להוריד את הידיים, ולראות שכמה יותר קטית, כמה שקדשו אותי יותר, ככה אני יותר קרוב לקדוש ברוך הוא. פרעה הקריב. עכשיו הבנו? עכשיו, אתם כותבים דברים כלליים, תגידו מה לא הבנו, בלי לערב את העניין האישי שלכם. תכתבו מה לא הבנתם. יש בחינות שבעל ואישה לא חיים טוב, ולא חיים בשלום בית, ואז הם בשביל מה הקדוש ברוך הוא חיתן אותם?
אם זה התוצאה, שאין שם שלום בית. אז התשובה היא שתי תשובות. יכול להיות שיש יותר תשובות, אבל כרגע, שתי תשובות. אחד, בשביל להביא את הנשמות האלה, דווקא האבא הזה והאימא הזאת צריכים להביא את הנשמות האלה, וכך וכך נשמות הם צריכים להביא, כמו הסיפור שסיפרתי. תשובה שנייה, נגיד הבעל לא מתנהג טוב, האישה יחסית מתנהגת טוב, אז זה בשביל הקטית למה, פרעה הקריב, שעל ידי זה היא תתקרב לקדוש יותר, מתוך הצער, מתוך המיצר. עכשיו הבנו? בשביל שיהיה קלה כל המציאות. אם אדם יודע שהוא עכשיו ביטשו אותו, קטטו אותו בשביל השמן, אני צריך להסיר את האסתר מן העיניים. עכשיו, אמרנו ש-12 שנה בחינוך, בחינוך הממלכתי. מישהו לימד אותי איך להתנהג עם אשתי? מישהו לא לימד אותי שאין האישה כורתת ברית אלא למי שעשה כלי? אז אם אתה לא מתנהג על פי תורה ואתה לא עושה את האישה שלך כלי, אז היא לא כורתת לך ברית, אז מה אתה רוצה? אבל הוא גם מסכן. מהו השם שהוא למד בבית ספר חילוני? אף אחד לא לימד אותו שהאישה לא כורתת ברית, אלא למי שעשה הכלי. והכלי צריך להיות משהו טהור. כן, יפה. עם מי חיים הכי הרבה בחיים? הזמן. האיש חי עם האישה, והאישה חיה עם האיש, הכי הרבה זמן בעולם הזה. ואף אחד לא לימד אותה איך להתנהג עם אשתו, ואף אחד לא לימד אותה איך להתנהג עם בעלה. מה שאין כן ביהדות, יש הנחיות ברורות. ברמב״ם, בגמרא, ובעוד מקומות, יש הנחיות בספרים, יש הנחיות ברורות, בדיוק מה אישה צריכה לעשות עבור בעלה, ומה הבעל צריך לעשות עבור אשתו. ואם בעל לא עושה את אשתו כלי, אז היא לא קורתת לו ברית. אחרי זה הוא מתפלא. מה אתה מתפלא? תעשה את אשתך כלי. עכשיו תכף נראה מה זה כלי, כן? אז פה זה יהיה מדובר על הנשמה האלוקית ועל העולמות העליונים, אבל זה הכל, כל מה שיש למעלה יש למטה. ובחינת מקבל, לקבל ולהכיל השפע מן החתן, המשפיעה בכל פירוש הנעל, אין בזה עניין כלי קבלה כלל. אך באמת כל אלה לסגנון אחד יכוונו ויובן זה בנפש האלוקית שבאדם, שהיא בחינת בית קיבול להכיל ולקבל בתוך האור האלוקי ממש. אז פה הוא נותן לנו דוגמה לכלי. מי הכלי? הנפש האלוקית שבאדם. מי מה שממלא את הכלי? האור האלוקי. רק רגע.
ודאי בעדי כבשנה דרחמנא מלך. אנחנו לא יודעים למה הקדוש ברוך הוא נתן אישה זאת לאיש זה וכו'. אבל אנחנו סיפרנו לכם סיפור בשיעור הקודם, לא בשיעור הקודם, מזמן, שהיה זוג שהתחתן, והבעל מת, וכל הכסף נשאר לכלה. אבל הם גרו במצרים, ואבא של הכלה היה גר באיטליה, ושם ההלכה היא שאם בשנה הראשונה בן אדם נפטר, הכל חוזר לאבא. הכלה נפטרה, לא החתן נפטר. אמרתי יפה. היה זוג, חתן וכלה, והם גרו במצרים, ואבא של הכלה נתן המון כסף לחתונה ולחיות ולהקים חיים משותפים. הכלה נפטרה בתוך השנה. עכשיו, במצרים לא תפס התקנה שקבעו באירופה שבשנה הראשונה כל הכסף חוזר לאבא של הכלה. הכל, כל גרוש כזה. ובאירופה, איפה שהוא חי, יש את התקנה הזאת שהכסף חוזר. אז אמרו לפנות לאריזל, ואריזל אמר לא לתת את הכסף. הוא לא אמר את זה על פי ההלכה, אלא הוא אמר את זה, על פי פרשת משפטים. פרשת משפטים בזוהר הקדוש זה הגלגולים. מה היה פה? בגלגול הקודם הם בכלל לא היו בעל ואישה. בגלגול הקודם הם היו בכלל שני גברים שותפים. ועסקו בכסף וכסף. ואחד היה אחראי על הכסף, אחד היה אחראי על המסחר. וזה שאחראי על המסחר נפטר, והכסף שלו נשאר אצל השני. והוא לא החזיר למשפחה. עכשיו הקדוש ברוך הוא הביא אותם בגלגול, בתור איש ואישה. זה שהיה אצלו הכסף, זה הכלה. עכשיו הוא בא בתור אישה. ואת אותו סכום האבא נתן לכלה, והוא התחתן עם השותף הקודם שלו, רק שזה עכשיו זה חתן וכלה. ועכשיו הוא נפטר, והכסף נשאר, הוא לקח, ולא החביר, נשאר אצלו, והכל. כל הגלגולים חזרו, כל הגלגולים חזרו. אז מה אנחנו עכשיו לתרגם? בסודות של הרחמן, של הקדוש ברוך הוא מעלה. מי אמר את זה פעם ראשונה? חזקיהו המלך, ישעיהו הנביא, אמר לו, מות תמות, מות בעולם הזה, תמות בעולם הבא. אומר לו, למה? חזקיהו היה משיח. הוא אומר לו, כי לא התחתנת. הוא אומר לו, איך אני אתחתן? אני רואה שהבנים שלי יהיו עובדי עבודה זרה. איך אני אתחתן? אז ישעיהו הנביא אמר לו, בעדי כבשנה דרחמנא מלך, בשדות של הקדוש ברוך הוא מלך. הוא אומר לו, ככה אתה אומר? טוב, תן את הבת שלך, חזקיהו, הוא אומר לישעיהו הנביא, תן את הבת שלך, נתחתן איתה, אולי הזכות של שנינו תעמוד. ועם כל זה היה מה שהיה. היה הרב שקה ומנשה, כשהם היו תינוקות, אז חזקיה המלך לקח אותם על הכתפיים, ורב שקה אומר למנשה, הצוואר של אבא כל כך יפה שנעבוד עליו עבודה זרה, לקח אותו, הרג אותו, זרק אותו על הרצפה, הרג אותו. ומנשה ידוע מה שהיה, אם נעשה בסוף עושה תשובה, היום הוא כבר אחרי התיקונים שלו. אז הבנו? אז מי יודע מי את היית בגלגול הקודם, ומי יודע מה בא לך היה? הבנו?
צאו מההלם, צאו מהשוק. נו, מתאים לכמה סיפורים שאנשים פה חיים אותם? מתאים לכמה אנשים לסיפורים שחיים פה היום? אבל גם אתם מכירים סיפור שהיה במשפחה, שהיה צריך להתגרש ולא נגמר. ולא, מה זאת אומרת? הילד חייב מיטה, מי שעובד עבודה זרה חייב מיטה, מה אפשר? גברת אליגל, מה שלום הנכד? ברוכים הבאים, מה שלום הנכד? זה המצווה, אם מישהו עובד עבודה זרה, הורגים אותו. ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים. נו, הבורקסים מוכנים? גברת אליגל, מה שלום הנכד? תהיה לו רפואה שלמה בעזרת השם. תודה. טוב. יופי, הכי טוב. הכי טוב לבוא כמו אורח. אבל שעכשיו יהיה בניין הדעת. עכשיו יהיה בניין הדעת. ויפוצצו לך את הסלון בפעוטון נוסף. שהנכדים מאמן. שהנכדים יוציאו לך את כל הכלים ארונות במטבח. לא ישירו אפילו אחד. כשהנכדים שלי היו קטנים, קניתי פלסטיקים כאלה שסוגרים את הארונות שלהם. קניתי פלסטיקים שסוגרים את הארונות של המטבח. מכירים את הפלסטיקים האלה? בעזרת השם שיבקרו אותך. יש לך נכדים כבר? מה השם שלכם? יש לכם פה שם בקוד. מה השם שלכם? ויש לכם נכדים? אז אדרבה, שתזכו שיבקרו אתכם. ותזכו שיוציאו לכם את כל הכלים מהארונות.
בסדר. כן. אתם יודעים, פעם אחרונה שאני ניגנתי בתזמורת, זה הייתי ילד בן 3, זה היה לפני כמה מאות שנים, ואימא שלי, זיכרונה לברכה, שמה אותי אצל השכנה, והוצאתי לה את הכלים מהארונות, מסכנה לא היה להם ילדים, ולקחתי כפות ותופפתי על ה... ותופפתי על הסירים. זה הפעם הראשונה והאחרונה שהשתתפתי בתזמורת. אני עד היום זוכר את זה. היה לפני המון שנים. הייתי בן 3 אז. אני רואה שאתם לא רוצים שיוציאו לכם את הכלים, בסדר, שיוציאו לכם את המשחקים. אני לא אכפת לי שמציעים את הכלים, אבל אשתי אכפת לה. דווקא אני גם משחק איתם כשהם מוציאים את הכלים. אבל בסדר, נו, אני רואה שזה לא עובר, לא עובר חלק, אז שיוציאו את המשחקים. גם עם המשחקים יש בלאגנים, שלא תחשבו. אבל בסדר, שיוציאו את המשחקים. הברכה היא שיוציאו את המשחקים. טוב. עכשיו, מי הכלי? הנפש האלוקית. מי האור? האור האלוקי. אז הנפש האלוקית צריכה לעשות כלי קיבול, בית קיבול, להכיל ולקבל בתוכה את האור האלוקי ממש. איך עושים שהנפש האלוקית תהיה כלי? הרי צריך בשביל זה לעשות משהו, כן? אז מה לדעתכם צריכים לעשות? כמו בעבודה שבלב ומוח, בבחינה יפה כל הכבוד רעור מצוות. כמו בעבודה שבלב ומוח, בחינת קליטה, וגם ברצון בתענוג, שבחינת יחידה, התיישב באור האלוקי, באהבה בתענוג גיף, הפך הכיליון, דקלטה נפשי בחינת רצון. זאת אומרת שעל ידי תורה ומצוות, עם עבודה שבלב, שהיא תפילה ומוח, יגיעה עצומה בתורה ובמצוות. אז זה עושים את הכלי של הנפש האלוקית לקבל את האור האלוקי שהוא מגיע לדרך התורה והמצוות. האם עד כאן כולם הבינו? יופי. אלא, אז מה יוצא פה? יוצא פה בכיליון, כשאדם נהרג על קידוש השם, אז זהו, נגמר. או שאדם עושה כלות הנפש, ואחרי זה חוזר, אז ברגע שהוא עושה כלות הנפש, הנפש שלו למעלה, היא לא פה. אבל בעבודת השם הרגילה, וצריכים לעשות כלי. אותו דבר, אתה רוצה שאשתך תחיה איתך בשלום בית? אין אישה קורנת ברית אלא למי שעושה אותה כלי. אם לא תעשה את אשתך כלי, אז היא תעשה אותך כלי. אולי עם המטטר, או עם המגב, או שאר עניינים, שאר כלי ניקוי. מישהו לימד אותנו את הדברים האלה? מישהו לימד אותנו איך להתנהג עם האישה שלנו? הקימו לנו פה מדינה, ותראו כמה תאוות הולכות פה, מצעדים של תאוות.
אנשים כל היום סביב התאוות שלהם. איש ואישה זה טהרה וקדושה. מה אנחנו אומרים בשבע ברכות? מה אנחנו אומרים בשבע ברכות? מה אנחנו אומרים בשבע ברכות? דבר ראשון, שימו לב, זה פלא. דבר ראשון, אנחנו חסידים. דבר שאנחנו חסידים, אז אנחנו אומרים בורא פרי הגפן. בשבע ברכות, הברכה הראשונה זה בורא פרי הגפן. מה כתוב בגמרא על משקה? גדולה לגימה שמקרבת בין הלבבות. אחרי זה תראו, מה זה איש ואישה? מה זה עניינים של תאוות? הברכה השנייה זה שהכל ברא לכבודו, הוא ברא אותך ואת אשתך לכבודו. מה, אז איך צריכים להתנהג בשביל שזה יהיה לכבודו? איך צריכים להתנהג בשביל שזה יהיה לכבודו? הברכה השלישית זה יוצר האדם. מה זה יוצר האדם? כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם וחווה, מה הם היו? יש בזה שתי בחינות, אבל בבחינה שפה כתוב יוצר האדם, איך הם היו? כמה הם היו? שהקדוש ברוך הוא ברא אותם. אחד, הם היו אחד. היא הייתה מאחורה, הוא היה מקדימה. ואחרי זה, אשר יצרת האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין הדעד. מי הבניין שלך? אשתך. בניין הדעד, לנצח. ברוך אתה השם יוצר האדם. זאת אומרת, אתה צריך להתנהג בצלם של הקדוש ברוך הוא. אם אדם מתפוצץ על אשתו, הפוך, איזה צלם של הקדוש ברוך הוא זה? כן. אחרי זה, סוס תסיס ותגל הכרה בכיבוד בניה לתוכה בשמחה, ברוך אתה השם משמח ציון בבניה. זאת אומרת, פה זה כבר עניין של השכינה, שכל הנשמות כלולים בה. אחרי זה, שמח תשמח רעים אהובים, כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. זאת אומרת, איך אנחנו צריכים לבנות את הבית שלנו עם האישה, עם הבעל, כמו שהם היו בגן עדן. זה מוטל עלינו לבנות את הגן עדן בבית שלנו. ברוך אתה השם משמח חתן וכלה, ותכף נראה שהברכה הבאה זה משמח חתן עם הכלה. פה זה חתן וכלה, קדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים ליצור את הגן עדן בבית שלנו. וזה הברכה האחרונה, זה כולה על שמחה. שבע לשונות של שמחה. אז בבית שלנו זה ככה, שבע לשונות של שמחה. אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה, גילה, רינה, אהבה ואחווה, שלום ורעות. מהרה השם אלוקינו ישמע בערי יהודה וחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצהלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם, ברוך אתה השם משמח חתן, עם הכלה. קודם זה היה משמח חתן וכלה. עכשיו משמח חתן עם הכלה.
איפה אנחנו ואיפה זה. אבל יהי רצון שנקיים את זה. אלא אדרבה, יתיישב ויומשך בכל כוחותיה מזיו עונג האלוקי העצמי. זאת אומרת שיש פה שני תהליכים. אחד, שאנחנו על ידי התורה והמצוות יוצרים את הכלי, ואז זה מלמטה למעלה, ואחרי זה מלמעלה למטה, זה יהיה יתיישב ויומשך בכל כוחותיה מזיו עונג האלוקי העצמי, ונקרא קלה שמקבלת מחתה. וגם כלולה מהכל, למה היא כלולה מהכל? היא מקבלת את האור האלוקי בשלמות. האם עד כאן כולם הבינו? ברוך השם. שאין בחינת הקבלה והקליטה שבה דרך פרט אחד לבד, אלא מכל כוחותיה. אז מה אומר לנו אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים? שלא, הנשמה, יש לה חמש שמות, מלמעלה למטה, יחידה, חיה, נשמה, רוח, נפש. אז צריך שהקליטה, הכלי, יהיה בכל החמש שמות שלה, של הנשמה. והקליטה שבה דרך פרט לבד, אלא בכל כוחותיה, זאת אומרת, הקליטה של האור האלוקי צריך להיות בכל כוחות הנשמה, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, וזהו כולך יפה רעייתי. למה כולך? כי זה נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, יפה רעייתי. מה זה יפה? שכולך בלי פגם בכלים שבה, זאת אומרת ש... עובדים את השם יתברך כמו שצריך. עד ציפורן הרגל כמו בהילוך אמה, מה יפו פעמייך בנעלים, וכי גבנה, וזהו בחינת כלים ואיברים נעים של התורה והמצוות, שעל זה אמר קלה נעה וחסודה. למה? כי היא מקיימת את הנשמה, מקיימת את כל התורה והמצוות, וכן נקרא רחל יפת תואר ויפת מראה. רחל, איזה ספירה זה? איזה ספירה זה רחל? אמנו רחל, איזה ספירה זה? מלכות, יפה. ולמה היא יפת תואר ויפת מראה? בגלל שכל הנרן חי שלה, הם בתורה או במצוות, בקדושה או בתארה. אז כל אחת תסתכל על עצמה בראי ותגיד, אני יפת תואר, אני יפת מראה, אני בשלמות כמו רחל אמנו בעבודת השם. היפת תואר ויפת מראה פה זה לא הכוונה לקחת כל מיני צבעים, פה לשים כחול, פה לשים אדום, פה לשים ירוק, לא זאת הכוונה. הכוונה היא שרחל אמנו הייתה בשלמות בעבודת השם. קלה נאה וחסודה. אז אישה תעמוד מול המראה ותראה, האם אני יפת תואר ויפת מראה בעבודת השם. כולך יפה רעייתי, מה זה כולך יפה? בלי פגם בכלים, מזה הכלים התורה והמצוות. האם עד כאן כולם הבינו? היי, מה זה? אני שומע מראות מתנפצות, מה זה הדבר הזה? מילתא דבדיחותא בחודש אדר.
כידוע ומבואר במאמר אחר, על פי הראיני את מראייך. מה זה מראייך? מה, תראי לי אם את יפהפייה בגוף? לא, כולך יפה רעייתי בלי פגם בכלים, מעשייך בתורה ובמצוות. אך הנה, כדוגמת זאת, ממש נקרא קלה בבחינת הכיליון. עכשיו חוזר לכיליון. בשני אופנים, מצד הקירוב די משפיע ומצד הרצו, אם על ידי הקירוב כניצוץ חולה, או על ידי מצר שבא בלו סדר ודרגה בציור ביופי תמונה, אלו כולה כאחד שנקרא קול וקול וכיליון הנעל. מה הולך פה? האם אפשר להגיע לבחינת כיליון להשם, כלות הנפש, באופן של שתי דרכים. דרך אחת, כל זה למדנו בשיעור הקודם, דרך אחת היא שהקדוש ברוך הוא מתקרב אליך. דרך שנייה, על ידי מיצר ופרעו יקריב. אלה שתי הדרכים שאפשר להתקרב לקדוש ברוך הוא. הכל הוא עניין אחד עם קלה, כמו שהיא בהתחלקות כלים ואיברים, להכיל ולקבל אור האלוקי. רק שזהו בחינת אור ישר, מלמעלה למטה, לקבל את האור האלוקי בכלי של הקלה, הדרך הראשונה היא שהקדוש ברוך הוא מתקרב לניצוץ. המאור מתקרב למאור, לניצוץ. המאור מתקרב לניצוץ. וקלטה נפשי כניצוץ, אז זה הדרך הראשונה. אור ישר מלמעלה למטה, ואז יש וקלטה נפשי כניצוץ, זה הדרך הראשונה שהמאור מתקרב לניצוץ. וכמו אהבת כלולתייך, לכתך אחריי במדבר, וזה פלא הכי גדול, וזה משהו שצריך להיות מול אלינו תמיד, שאדם אסור לו להיות כפוי טובה. זה נורא להיות כפוי טובה. כתוב בזוהר הקדוש שמישהו כפוי טובה, הרעה לא תעזוב את ביתו לעולם. גם אדם צריך להיות זהיר, לא להיות כפוי טובה לאשתו, לילדיו, ילדים להורים. כמה עשו עבורכם. ופה מה זה אהבת כלולותי הקדוש ברוך הוא זוכר, שמה הלכנו במדבר, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה, אין מים, אין מה לאכול. הקדוש ברוך הוא היה צריך לעשות להם ניסים, את המן ואת הסלב, ואת הבאר מרים, ואת העננים, ענני הכבוד. כמה אדם יהיה זהיר לא להחזיר רעה תחת טובה, כמה אדם יהיה זהיר לא להחזיר רעה תחת טובה. למה לפעמים משלמים על זה, בקש משלמים על זה. או אחריך נרוצה, נעשה בחינת התקללות בלי ימצא סוף וראש וסוף. כנ"ל, זהו בחינת אור חוזר. אז אור חוזר מה זה? תורה ומצוות. אור חוזר זה תורה ומצוות. אחריך נרוצה, אחרי מי נרוץ? אחרי התורה והמצוות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. זה אור חוזר, מלמטה למעלה. למעלה להתקלל בעצמות, הרי מה קורה כשאתה מקיים מצווה? כל מצווה אתה מתקלל בעצמות. כמו שכתוב, דיוקני השתער בך, החותם שלי נשאר בך, שנקרא עולת תמיד ועולת שבת כנ"ל. אמן, אמן. בעליית המלכות, וכן בעשרת ימי תשובה על ידי תשובה, אז בשבת יש עליית המלכות בכל העולם.
ובעשרת ימי תשובה יש עלייה של התשובה. עד איפה? עד למעלה, עד כתר של אק. עולה למעלה בחינת אור חוזר, אז גם בשבת וגם על ידי תשובה, ובפרט בעשרת ימי תשובה. וכצלותה דמסכנה כמו תפילה לעני כי יעטוף, צלותה זה תפילה, מסכנה זה אני, מסכן, ענל, וכן בגלות השכינה שמן המיצר צועקים כנל ודל, אז דווקא מן המיצר צועקים. וזהו שאם עושים תשובה שעולה בהתקללות, הרי מה הוא לימד אותנו פה בפרק הזה? אתם זוכרים? בפרק הזה ובפרק הקודם. שיש ארבע בחינות, מעשה, דיבור, מחשבה, שזה עשייה, בריאה, יצירה, ורצון. ויש את זה בתורה ומצוות, ויש את זה בתפילה, בתשובה. ויש את זה בתפילה. עכשיו הוא מדבר איתנו על התשובה, שעולה בהתקללות, אז נמשך אור ישר מלמעלה למטה, אחרי שאתה העלית אור חוזר על ידי תשובה, אז נמשך אור ישר מלמעלה למטה. להיות קלה נאה באיברים, אז זה קלה נאה. רחל, אמנו, מה היא? יפת תואר ויפת מראה. מה זה שהיא הייתה? במעשים שלה, נאה באיברים, כמו שכתוב, כולך יפה רעייתך כולי ומום אין בך. מה זה מום אין בך? אין בה מום שלא נפגמו הכלים שלה. ואיינו כי אם קור איש הקדוש ברוך הוא את ביתו לעמה הנשמה שיש בכנסת ישראל לפי כל הנעל ארבע מדרגות, אז מה עם ארבע מדרגות? מעשה, דיבור, מחשבה, רצון. א', ממדצלם זה יחידה, מקיף הרחוק, בחינת יחידה, ובית למד דצלם, בחינת חיה, וגימל רצון, שבמוח ולב כולה בגילוי, להפוך הרע לטוב ממש. זאת אומרת, אם העולם הזה הוא חושך כפול, הוא מכופל ברובו רע, והרשעים גוברים בו, אז מה אנחנו נעשה כדי לא להיות מושפעים מכל הדבר הזה? להפוך את הרע לטוב ממש. כל אחד יעשה, עבורו ועבור בני משפחתו ועבור סביבתו ועבור עם ישראל, להפוך הרע לטוב ממש. וארבע, נשמה שבמוח, בחינת כוח מה דחוכמה, כוח מה זה הספירה של החוכמה, כוח הביטול, מה זה ביטול, ומשם מהחוכמה שבמוח, לאן זה נמשך? ללב, לשלוט על הרע. שנמשך בלב בעבודה שבמוח בלב ולברך בין טוב לרע כולה. בשביל זה צריך חוכמה, כי בחוכמה יתבררו, החוכמה מבררת בין הטוב לרע. וזהו ארבע מדרגות קלה וביתו, קלה וביתו, קלה היינו בחינת יחידה, זאת אומרת קלה זה היחידה שבנפש, שנאמר כולך יפה רעייתי ומום אין בך, ותמיד מתייחד בלי שינוי, כי זה עם היחידה, בחינת המשיח שבכל אחד, בחינת המסירות נפש שבכל אחד, וביתו כל כבודה בת מלך פנימה, הבת שלו, אז הבת שלו זה כל כבודה בת מלך פנימה, להבדיל ממה שקורה, שהבן איש חי לפני 140 שנה אמר שיהרגו בחורי ישראל בגלל שהבנות הולכות בחוסר צניעות. 140 שנה. ועם נבואות אי אפשר להתווכח. וביתו כל כבודה בת מלך פנימה, והיינו למד דצלם פירוש חיה, חינת מקיף. אז הבנות צריכות יותר להיות בבית. כל כבודה בת מלך פנימה. בפרט להעיר בנפש רוח נשמה כנל, וכי אם קור ביתו לעמיינו לעבוד עבודה שבמוח ובלב, בתורה ומצוות בתשובה לברר את הטוב מן הרע, ולהפוך את הרע לטוב,
לא תצא כצאת העבדים, שני מיני עבדים, עבד כנעני, היינו יציאת מצרים, שיצא מ-50 שערי טומאה, ולא נקרא עבד עברי עדיין עד שקיבלו התורה. זאת אומרת, כשאנחנו היינו במצרים, היינו מקביל לעבודה של עבד כנעני, כמו שהסברנו פה המון פרקים, ורק ברגע שעם ישראל קיבל את התורה, הם עלו לדרגה של עבד עברי מעבד כנעני. אז כשהיו במצרים והיו ב-50 שערי טומאה, אז הם נקראו עבד כנעני, ועכשיו הם נקראים עבד עברי אחרי שקיבלו את התורה, ואז משם צריכים לעלות לאיזה דרגה? ימכור איש את ביתו לעמה, עמה עברייה. שנאמר, כי לבני ישראל עבדים עבדי הם אשר הוצאתי אותם ארץ מצרים, אז היציאת מצרים הזאת, והיא עבודת הנשמה לברר טוב ורע על ידי תשובה, ותורה ומצוות ותפילה חולה. ובתורה למד אצל לבחינת חיה, כי זה חוכמה, חוכמה, תורה מחוכמה נפקת, למד היא החוכמה, שלמעלה מבחינת אור הנשמה שבמוח, שנקרא ישראל, שהנשמה עצמה לא צריכה תיקון, אבל צריכה לברר את הנפש הבהמית, שאין צריך תיקון לעצמה, רק שנמכרה למה העברייה חולה, לא תצא כיציאת מצרים, כצאת העבדים חולה, והיינו מה שכתוב, כי אם צאתך מארץ מצרים, שהוא מה שכתוב, בנער יעבור וברגל, לשון עתיד, כמו שכתוב, ועיקר לשבעה נחלים כולה, שהוא בחינת בינה וקריאת ים סוף, והיה בבחינת מלכות, וזהו לא תצא כצאת העבדים לדבר. נו, מתוק מדבש. זכינו להבין את השיעור הזה יותר טוב או לא? גם אלה שלא תמיד מבינים. השיעור הזה הובן יותר או לא? עכשיו בוא נבדוק את מדד השמחה בחודש אדר. מה מדד השמחה שלכם? 0 זה דיכאון מוחלט, 10 זה שמחה של מצווה בתארתה. מה, כמה עכשיו, אבל ברוך השם השתבח שמו, אבל כמה היה קודם? כמה היה לפני השיעור? גברת אילוז, כמה היה המדד שלכם? עכשיו 9. היה 9, אבל עלה ל-10. יופי. ברוך השם. זה בגלל שאת חושבת על הסמלה של החופה של הבת. לא לשכוח שלבעלך יהיה פפיון, תחלת, שהבעל בחופה, יעמוד מתחת לחופה של הבעל, שיהיה לו פפיון. ברוך השם. אילנה, צריך קצת עוד אחד יותר גדול. ברוך השם, ברוך השם. זה יותר מ-100% עלייה. מ-3 ל-6 זה 100% עלייה. רפואה שלמה. כן, לחופה באים, אני לא יודע אם 7 דורות, אבל באים, הנשמות באים לחופה, גם לברית. הנשמות באות לחופה. כן, גם לברית. בברית אני סיפרת לכם, אספר לכם עוד פעם.
עשינו, זה היה לפני כמה שנים, עשינו ברית לניצול שואה. הוא עצמו היה ניצול שואה. והנאצים הארורים ימח שמם ויאבד זכרם, הם וכל שונאי ישראל בכל מקום שהם. אז אמרתי לו, דע לך, לניצול שואה, אמרתי לו, דע לך שברגע זה הנשמות של ההורים שלך פה בחדר ניתוח. הוא שמח. עכשיו, הברית שאחרי זה זה היה למישהו, בחור בן 21, חדש, חדש, חדש היה בארץ, רק הגיע לארץ, כבר בא לעשות ברית, והוא לא מדבר עברית, רק רוסית, ובדיוק האיש צוות שמדבר רוסית יצא רגע, ופתאום ראינו שהוא מאוד מתרגש, הנימול הזה. הוא אמר לנו משהו ברוסית, אבל לא מבינים רוסית כלל. אנחנו 35 שנה, אנחנו 35 שנה עושים בריתות. אני יודע 35 מילים. יש 100 ברוסית, יש 120 אלף מילים, אז בסוף נדע את הכל. אז אחרי זה כשאנחנו יוצאים, אז הוא אמר לאיש צוות, שהוא ראה את הנשמות, ראה פתאום אור גדול בחדר ניתוח, וראה את הנשמות של אבא שלי ושל אמא שלו. אנחנו לראשון שהיה ניצול שואה, אנחנו אמרנו לו שהנשמות של אבא שלך ואמא שלך פה, ואחרי זה השני שהיה יתום מאבא ואמא, אומר שהוא ראה את אבא ואמא שלו, אור נקי, אור עצום היה, והוא ראה אותם, בחדר. ודאי שהנשמות באות לחופה. ודאי, ודאי, ודאי. אין שום שאלה בכלל שם בעל. טוב, אז שיהיה לכם, הוא היה יתום, מאבא, קוראים לזה יתום עגול, מאבא ואמא. וזכה לראות את המשנות. עוד סיפור מדהים, זה בשביל להעלות את המצב רוח של צ'רנה צביה שרה, זה במיוחד בשבילך, צ'רנה צביה שרה. סיפור אמיתי. אחד, בכותל המערבי יש עמדה של חב"ד של תפילין. וזה שלושה, חמישה חב"דניקים מזנקים על מישהו ומניחים לו תפילין. קודם נגיד מילתא דבדיחותא לפני זה. איזה ערבי אחד מערב הסעודית בא לטייל בארץ. אז שואלים אותו שם, איך בארץ ישראל? אז הוא אומר, איך דואגים פה לבריאות של האנשים? כל כמה דקות באים ומודדים לך לחץ דם. יש דוכן ומודדים לך לחץ דם. עכשיו לגבי הדוכן הזה, אז זה סיפור אמיתי. אז הגיע אדם מבוגר מאוד מאמריקה עם כובע של המרוקאי ומצלמה כזאת היא ארוכה על החזה, אתם יודעים, אף כזה ארוך במצלמה, והוא מגיע שם לדוכן, וכמה חבדניקים מתנפלים עליו, אחד לוקח לו את הכובע, אחד שם לו כיפה, אחד שם לו תפילין על היד, אחד שם לו תפילין על הראש, והוא מתחיל לצעוק, כל זה בכותל המערבי, והוא מתחיל לצעוק, ושואלים אותו, מה קרה? לוחץ לך רצועה? מה אתם מדברים? אני רואה איך שהתפילין מעלים את התפילות לשמיים. אנחנו כמה שנים, כמה עשרות שנים מניחים תפילין, אף פעם לא ראינו את זה. והוא פעם ראשונה בחיים שלו, מי יודע בן כמה הוא היה, נמדה מבוגר. כן, באמת. הוא פעם ראשונה בחיים מניח תפילין, הוא רואה, הקדוש ברוך הוא פתח לו,
איך התפילין מעלות את התפילות לשמיים. ואותו דבר הבחור היתום אצלנו בחדר ניתוח. אנחנו היינו באותו חדר ניתוח, הגיעו הנשמות של ההורים שלו, אנחנו לא ראינו, והוא כן רק. מה מדד השמחה של צ'רנה צביה שרה? כמה מדד השמחה שלכם אחרי שתי בדיחות ושני סיפורי מעשה? מה שבע? היה גם קודם שבע. מה, יגעתי לשווא? טוב, אם כך אני אספר לך בדיחה נוספת ותגידי לי מה המדי. בשיעור הקודם נתנו סגולה לצאת מדיכאון מרב זושה, אח של רבי אלימלך, רב זושה, אהוב ליבנו, איזה צדיק מה שעשה עבור עם ישראל. כמה, כמה, כמה הקריב את עצמו על עם ישראל. אז הוא נתן סגולה מאוד מאוד קלה. הוא אמר שמי שרוצה לצאת מדיכאון, מה יעשה? שני דברים מאוד קלים. במוצאי שבת, לשתות מהמים של המיחם שהיה בשבת, או מהתרמוס, ולהגיד, זה כתוב בגמרא, מים חיים במוצאי שבת מלוגמה, מלוגמה זה לרפואה. תרשמו לכם, מים חמים במוצאי שבת מלוגמה, וזה לא משנה מה אתם תשתו, תשתו תה, תשתו קפה, תשתו קקאו, מה שאתם רוצים. ואחרי זה ללכת לעשות מקלחת חמה, ולהגיד שאתם עושים את שני הדברים האלה על דעת רבי זושה לצאת מהדיכאון, ואתם תצאו מהדיכאון. ועיקר העיקרים ללמוד חסידות. הנה אתם עצמכם כתבתם שעליתם במדד השמחה משלוש לשמונה. זה המון, זה כמעט 300%. כן. הבנו? כולנו הבנו? כן. כן. יופי. אז אני מאוד מקווה שבעקבות, ולהיכנס לכל השיעורים כי החסידות משמחת. הנה, עליתם משלוש לשמונה. יש דרכים בלי כדורים לצאת מדיכאונות. אז תעשו את הסגולה הזאת במוצאי שבת, וכל יום להיות בשיעור חסידות. כל יום. כשנכנס אדר, מרבים בשמחה. למה? יש משהו שמונע מלהיכנס לשיעור? טוב, בוא נעבור לברכות. ויהי רצון לפני אבינו מלכנו שבשמיים, שיעורר את הרחמנות הכי גדולה שלו, שיותר גבוהה מהרחמנות של האיסורים, וישחרר בשנייה הזאת כל ישראל כמהים לזה ומבקשים את זה, כולם, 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 כולם. מבקשים שהקדוש ברוך הוא ישחרר בשנייה הזאת את החטופים בריאים ושלמים לביתם לשלום, ושיעשה את זה באופן שכל באי עולם ידעו שהשם הוא אלוקים, השם של ישראל, וישמיד את כל אויבי ישראל באופן של המלך חזקיהו, כשהמלך חזקיהו הלך לישון והקדוש ברוך הוא ישמיד את כל האויבים. וירפא את כל הפצועים באופן של מעמד הר סיני שברא להם איברים.
ויחזיר את כל החיילים בריאים ושלמים לביתם לשלום, וירפא את כל החולים ובכללם התינוק בן, גילה הנכד שלך, התינוק בן, בנפט, רפואה שלמה. תזכו למול אותו ותזכו לרקוד בחתונה שלו, ובחתונה של, של הילדים שלו. ומי שלא נשוי, שהקדוש ברוך הוא יחתן אותו. ושהקדוש ברוך הוא ברחמיו הכי עצומים, רופא לשבורי לב ומחבש לעצבותה, מרפא את כל, את כל המשפחות השקולות, והמון כאלה יש. וירפא לכל מי שזקוק לזה, כל מי שלא בשמחה, מי שבדיכאון, שהקדוש ברוך הוא ירפא. רופא לשבורי לב ומחבש לעצבותם. מי שאין לו ילדים, ייתן לו ילדים, ומי שיש לו ילדים, שייתן לו נחת חסידים הילדים. ומי שנשוי, שייתן לו שלום בית מושלם. ומי שזקוק לישועה פרטית, שהקדוש ברוך הוא, אמן. ומי שזקוק לישועה פרטית, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את הישועה הפרטית שהוא זקוק לה, ויהיה לכולם שלום ואחדות בעם ישראל, וכולם יהיו עשירים, וכולם יהיו בריאים, וכולנו נעבוד את השם יתברך בקדושה ובתארה, ולא ניפגע משום דבר, לא נפשי, גשמי או רוחני, ולא ניפגע בנפש. וכל הברכות יהיו יחד עם משיח צדקנו, והקדוש ברוך הוא ייתן את כל הברכות באופן של והריקותי לכם ברכה עד בלי די, והכל באופן של עד שאיבלו שפתותיכם מלא מרדי. ושתזכו לרקוד בחתונה של הנינים שלכם, בלי, מתוך בריאות איתנה, בלי פיליפינים, בלי כיסאות גלגלים ובלי טיטולים. וכל אחד משהו זקוק לו שהקדוש ברוך הוא ייתן לו, ועם ישראל יהיה באחדות ובשלום, ולא, וכולנו נצא מכל הבלבולים שיש לנו, לא משנה במה כל אחד מבולבל, כולנו נצא מהבלבולים, וכולנו נדע שאחד ועוד אחד שווה אחד, השם אחד, ואין עוד מלבדו. ליל מנוחה, אמן, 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 אמן. ליל מנוחה לכולם, חלומות חסידיים ורק טוב. ולדעת שהאמונה יכולה לנצח את כל הבלבולים של העולם הזה. להתחזק באמונה וביטחון בשם יתברך. תורות טובות, ולבוא בלב שמח לחתונה. אמן, אמן, אמן. כל טוב סלם.